לקנות דירה להשקעה זה דבר לא נכון. למי שרוצה להגיע לעצמאות כלכלית, לקנות דירה להשקעה זה דבר לא נכון. של 250,000 קונים הון עצמי לדירה אחת כזאת של 1,000,000 שקלים. כדי לייצר את הדבר הזה כפול 10, אתה צריך להרוויח המון כסף כל שנה כדי לחסוך 250,000 שקל בטווח של כמה שנים. זה מטורף. שם נגמר הידע שלי, שזה המון בין 21, אבל שם הוא הסתיים, לא היה לי יותר מזה. להרוויח מזה כמה מאות אלפי שקלים, זה לא כזה קל. אני אומר, לא, זה גם כרוך בסיכון, אבל זה גם מאוד אפשרי. צריך לעשות, אם אני רוצה להגיע למצב שיש לי מערכת של הכנסות פסיביות, מה אני צריך לעשות כדי לקצר לוחות זמנים? לקנות בית אחד, או מכונת קפה אחת, להשכיר אותה, ולקבל ממנה כל שבוע הכנסה, ואז לחסוך כסף ולקנות עוד אחת. לחסוך כסף ולקנות עוד אחת. כאילו התחלתי לחשוב על זה, האם זאת הדרך הקצרה ביותר, האם זאת הדרך הנכונה ביותר. והגעתי למסקנה שלא. ברוכים הבאים לפרק נוסף של נדל"ן למשקיעים עם מלמן נכסים. והפעם אני רוצה לארח חבר טוב, ידיד יקר, אביתר בן פורת. שלום לך. איזה כיף, איזה כיף. ידיד יקר מאוד, ישראל מילמן. איזה כיף לי להיות פה, תודה שהזמנת אותי. מצאת זמן לבוא לפה. תודה. הלו"ז עמוס, היה לא קל להביא אותך, אבל... אם אתה מזמין, אנשים מתייצבים. איזה יקירי, כיף שהזמנת אותי. איזה יופי. אז צופים בנו הרבה מאוד גם מהמגזר החרדי. נכון. והסיפור חיים שלך, אנחנו כבר מכירים תקופה לא מבוטלת, אבל לסיפור חיים שלך, שעוד מעט נשמע אותו, נחשפתי ממש לאחרונה, והוא סיפור חיים שמתאים בול למה שאני רוצה לעשות בפודקאסט הזה. כי בפודקאסט הזה גם אנחנו רוצים לתת הרבה מאוד ידע לאנשים, וידע זה כוח כידוע, וגם לתת לאנשים השראה. לתת לאנשים השראה, יש אנשים שבאים גם מהמגזר שאני בא ממנו, שלא למדו באקדמיה, ואין להם תואר, והם לא מגיעים ממשפחה עם כסף. ואני חושב שאתה האיש שבאמת יכול לתת להם כיוון, לתת להם ידע, ולתת להם כוח, ולתת להם השראה. ובשביל זה הזמנו אותך לפה, וזו שליחות גדולה, וטוב שאתה עוזר לי להגשים את השליחות. תודה רבה. באמת אני גם חרטתי על דגלי, כי מהמקום שהייתי בו, למקום שהגעתי אליו, יש פערים דרמטיים לפעמים שקשה לתפוס, וגם אנשים שרואים אותי, רק מכירים אותי היום, הכירו אותי בגיל מאוחר, הם גם לא מצליחים לתפוס את הפער, והם בטח חושבים, טוב, אולי היה לו קצת מזל, וקצת עזרו לו, וקצת... לא, אז עברתי את כל הקשיים האפשריים בדרך, וחרטתי על דגלי, ולקחתי על עצמי גם לעזור ולהפיץ את אולי קצת השראה שאפשר לטעת בכל מי שנמצא במקום לא גבוה, ומכוון ושואף להצליח. מדהים. אז קודם כל, בן כמה אתה? בן 36. 36, ממש צעיר. ויש לך כבר הרבה מאוד שנות עבודה. כן. לפי מה שקראתי עליך, אתה התחלת לעבוד בגיל 14. נכון. תספר לנו על זה. האמת שהעבודה הראשונה שלי, העסק הראשון שלי היה בגיל 14, פתחתי את העסק הראשון, אבל התחלתי לעבוד... איך ילד בכלל חושב, בגיל 14, לעשות כסף, אתה יודע, ילדים, עכשיו החופש הגדול, ילדים רוצים ללכת נכון. לים ולבריכה. אז זה כיף להם. כאילו, מה גורם לילד בן 14 לרצות בכלל לחשוב על כסף, לעשות כסף, כאילו, מאיפה זה בא? אני גדלתי ונולדתי בצפת, היום אני גר בחדרה, והמשרדים של החברה בתל אביב, והאולפנים שלי של הערוץ, אני מנחה את התוכנית הכלכלית של ערוץ 14, המצפן הכלכלי. נכון, אז האולפנים במודיעין, והמשרדים של החברה שלי, גם החברה של הליווי משקיעים, וגם החברה של הייעוץ משכנתאות הם בתל אביב, ואני גר בחדרה, אבל זה לא היה כך תמיד. אני נולדתי וגדלתי בצפת, יכול להיות גם שיש אולי מאזינים וצופים שלך, מהמגזר החרדי, דווקא במקום שיש בו ריכוז חרדי גבוה כמו צפת, והתחלתי לעבוד איפשהו, נכון, בחופש הגדול, לא היה בריכה, אבל לדעתי באזור כיתה בין ה' לו', משהו באזור הזה, נכון? עבדתי קצת בירקות, ואחרי זה הלכתי קצת לעזור לאיזה שיפוצניק, ועוד כל מיני עבודות כאלה, ומלצרות. ולימים, כשהייתי מלצר יחסית ותיק, כן, מדבר פה על גיל 14 וחצי, וחסכתי כמה אלפי שקלים מהפעילויות האלה שעשיתי עד לאותה נקודת זמן. אני חושב שהפעולה שאני הולך לספר עליה עכשיו שעשיתי, היא בעצם שינתה לי את החיים, והיא גם הייתה מה שהוביל אותי בדיעבד, אני יודע להגיד,
לזה שגם הצלחתי לצאת לפנסיה בגיל 30, שהגעתי למצב שיש לי מספיק הכנסות פסיביות מנכסים ונדל"ן. סוג של עצמאות כלכלית. נכון, הייתי בעצמאות כלכלית מלאה, אני תקופות ארוכות מאוד, שאני לא עבדתי, ישבתי בחוף הים, והלך לחדר כושר והולך למסעדה. אני לא הייתי עובד, מתוך זה שהיה לי מספיק נכסים שהם מוזכרים, ויש לי הכנסה פסיבית, עצמאות כלכלית פר אקסלנס, פשוטו כמשמעו, מכל הבחינות. עצמאות כלכלית מבחינתי זה אדם שיכול בעצם לסגור את העסק שלו, וכמו שאתה אומר, ללכת לשתות קפה נכון. לחיות את חייו ללא הכנסה מעבודה. במילים הכי פשוטות, הסטטוס שאני נמצא בו, כל ההוצאות שלי, כולל הכל, הבית, הרכבים, החופשות, הבילויים, הבגדים, האוכל, מה שנמצא במקרר, מה שאוכלים בחוץ, הכל ממומן על ידי הכנסות פסיביות מנדל"ן. מטורף. ויש לי עוד פער. מטורף, אז בוא נתחיל מההתחלה, כי בעצם בסוף מה שהביא... עשית דרך, כן. ואנחנו רוצים להבין את הדרך, ואז כמובן לבוא למצב שלך היום. הפעולה שעשיתי איך קראת הדרך הזאת? כי זה נשמע לאנשים, אני אומר לך את האמת, אני מאמין שאנשים יצפו בפודקאסט הזה ויגידו, עזוב, זה לא ריאלי. לא, מה זה, אתה מאמין? אין סיכוי, כאילו לא קיבלת ירושה, לא קיבלת, אתה לא נכד של... מילמן, זה עובדה, זה מה שיקרה, אנשים לא יאמינו. אתה תראה בתגובות לפודקאסט, ביוטיוב, בכל פלטפורמה שהפודקאסט עולה, אתה תראה, זה עובדה, תבדוק אותי, שאנשים יגידו, זה חרטה, מה הקאץ'? איפה הקאץ'? זה לא הגיוני, תן לו לדבר ולהגיד מה שהוא רוצה. אנשים לא יאמינו לזה. וכן, גדלתי בשיכונים של השיכונים של השיכונים. בלי משפחה שבאה מכסף, ההפך הוא הנכון, ולא ממקום הכי ממוצע נקרא לזה, זה טוב, בסדר? כן, סוציו-אקונומי נמוך. כן, ההורים שלי היו עובדים, האחים שלי עובדים, כאילו הכל היה קורה, שיכונים. מה ההורים שלך עשו? בניין 6 קומות בלי מעלית, תעשה את החשבון בדרום צפת, בסדר? לא מקום רע, הייתה לי ילדות נהדרת, אבל לא באתי ממקום של כסף. מה ההורים שלך עשו? להורים שלי יש מכבסה, ניקוי יבש. וואלה. כן, אם יש לך צפתים, מכירים אותם. אוקיי. אז אתה התחלת, אנחנו בגיל 14 וחצי. נכון, פספסנו את הקטע הזה, כאילו, מה שבאתי לומר, איך הגעתי למצב שאני בפנסיה בגיל 30 וכל ההוצאות שלי ממומנות על ידי מערכת של הכנסות פסיביות מנדל"ן, יש לי עודף גדול, זה מהפעולה שעשיתי בגיל 14 וחצי בערך. בגיל 14 וחצי צברתי את כמה אלפי שקלים, וניסיתי להבין מה אני עושה איתם. ואז היה יותר עיתונים, פחות סושיאל מדיה, מה שעושים היום. לא היו פודקאסטים. נכון. ואני קורא, ואני מנסה להבין, קורא את המגזינים של כסף, ומה עושים, ויש לי קצת, אני חשבתי שזה הרבה כסף. ואני קורא מה אני עושה עם כסף, מה עושים שיש לו כסף. אני בטוח שהכמה אלפי שקלים האלה. איפה אפשר להשקיע? מה אני עושה איתם? לא ידעתי שיש דבר כזה בכלל, מונח להשקיע או זה. יש לי כסף, מה אני עושה איתו? ואני מחפש. מה שעשיתי make the long story short, קניתי מכונת קפה, נסעתי לחיפה, שכרתי רכב עם ילד שהוא יותר גדול ממני, והיה לו רישיון, פשוט הזוי. לקחתי את זה, ונסעתי לחיפה, לקחנו את המכונת קפה, והצבתי אותה באחד מבתי העסק בצפת. כשאני בעצם הנגשתי לו שאני פותר לו בעיה. אמרתי לו, תקשיב, זה מקום שמתנגזים אליו הרבה ילדים אחרי בית ספר, והוא הספר של כל הצעירים וכל הנוער, וכאילו מקום עם קצת בלגן כזה, זה לא רק מספרה. זאת אומרת, הפינת קפה שם כנראה לא הייתה נראית והוא כל הזמן היה דואג לדבר הזה, הוא כל הזמן היה צריך ללכת לסופר ולהביא כוסות וחלב וקפה ולנקות שם, והכל בלגן והכל ברדק. אמרתי לו, תקשיב, אני פותר לך פה בעיה. אתה לא צריך לא ללכת לסופר ולא לדאוג לקניות, ואתה לא צריך לדאוג לניקיונות ולא צריך לעשות זה. ואני מביא את המכונה. אני שם אותה פה, יפה, נקייה, אסתטית. ונעשה את זה מאוד בזול, כאילו אנשים יקנו כוס קפה ב2-3 שקלים. וזהו, ותפסיק להתעסק עם זה. אני אבוא וימלא כשצריך את הכוסות ואת הקפה ואת הכל. והייתה לך תוכנית עסקית בתור ילד ב-14 וחצי? לא. כמה עולה המכונה, כמה בלאי, שום תוכנית עסקית. שום תוכנית עסקית. יכול להיות שגם הייתי מפסיד כסף מהסיפור הזה, בלי לדעת שלשם אני הולך. ממש לא תוכנית עסקית. הילד בגיל הזה לא יודע איך עושים בכלל חשבון של תוכנית עסקית לא ידעתי שיש דבר כזה בכלל. ממש לא. אני לא עשיתי את זה כמו היום, שאני בונה סיסטם, אני מבין מי מטפל אותו, כמה זה עולה לי, כמה שעות, איך אני עושה, מה התשואה. אני לא הייתי שם בעליל. אני גם לא ידעתי מה אני אעשה עם המכונה ברגע שקניתי אותה.
לקחתי את הריזיקה הזאת. שילמתי לה כמה קודם אלפי כל שקלים. לקחת ואז חיפשת את הקליינט. נכון, לא ידעתי לבנות מנגנונים, ברור שלא. וזה תכף יתחבר לנושא של למידה, וכן או לא, ומה דעתי על למידה. פשוט עשיתי את הצעד, התחלתי להתגלגל, הבנתי את הסיכון שלי. הסיכון שלי שאני מפסיד כ-3,000 שקלים. זה הסיכון. אם אני מוכר את המכונה, אני יודע אני אוכל לקבל את ה-3,000 האלה לדעתי. למה? כי גידרתי את עצמי. ראיתי שמכונות בסדר גודל הזה, נמכרות 3,500 או 3,800, ומצאתי אחת והצלחתי לקנות אותה ב-3,000. אז אמרתי, ונכנסתי לרזולוציה... אתה שמת 6,000? 3,000. 3,000 הנחת על המכונה הזאת. זאת אומרת, אתה לא נכון, מפסיד אז אמרתי ולא כאילו מרוויח. להפסיד, יהיה לי קשה. זה הגידור סיכונים שלי. יפה. חישבתי, אני אגיד לך את האמת, גם אמרתי, רגע, ועלה לי דלק, ועלה לנו האוטו, ועלה לי זה. כאילו אני אצליח להחזיר את ההשקעה. נכנסתי לרזולוציות האלה, כי בשבילי כן. 200 שקלים נוספים זה כסף. כן, כזה שאתה עומל עליו וער לילות בשביל זה. נכון, בצרות, בשבילי באותה וכולי. נקודת זמן זה כסף. ואמרתי, יהיה לי איזשהו גידור סיכונים, אולי אני אפסיד קצת, אולי לא אפסיד בכלל, ויש לי פה אופציה להרוויח כמה עשרות שקלים בשבוע, לא ידעתי מה אני יכול להרוויח מזה באמת. כאילו, באמת אין לי תוכנית עסקית. אפילו אמרתי לאותו ספר, אני אשלם לך 100 שקלים בחודש, כי אני משתמש בחשמל של המקום. וואלה. פשוט המצאתי את זה כאילו על המקום. הוא אמר לי, תקשיב, שיחקת אותה, תעיף מפה את כל העמדה הזאת שיש פה, למה הכל עושה לי פה נמלים וברדק, ועוד באים אליי בטענות, החוצפנים, מה, אין חלב? מה, נגמר הקפה הזה? ותעיף הכל. אבל אתה דואג שזה יהיה תמיד מלא ושלא יבוא אליי. שיגעו אותי. פתרתי לו בעיה. ואז הבנתי עוד דבר בעסקים. א', לגדר את הסיכונים הצלחתי להבין, פעם ראשונה. עדיין לא יודע לבנות סיסטם. ב', הבנתי שאני צריך לפתור איזושהי בעיה. כשאני בונה מערכת, אני צריך לפתור איזושהי בעיה. זאת אומרת, לספק לו את מה שחסר לו, ללקוח. ועכשיו אני אספר לך משהו שגם נוגע למגזר החרדי, ממש עוד רגע, שזה היה הצעד השני. ממש אותו דבר. התחלתי לבוא לשם פעם בשבוע. למלא את הקפה. עוד פעם, לא היה לי ספקים, לא היה לי, פשוט הייתי קונה במכולת את הקפה. זה לא איזה מחיר טוב, או... אין לי שום סיסטם. ואני מצליח להרוויח כסף. אני בא בסוף שבוע ומרוויח 100 שקלים. 100 שקלים. מאות שקלים על 3,000 שקל, אנחנו מדברים על תשואה, זה תשואה מטורפת. מטורפת, אבל זה לא היה העניין של תשואה, לא ידעתי בכלל שיש את המילה הזאת. מבחינתי אני הבנתי דבר מאוד פשוט. כל החיים לימדו אותי, זמן זה כסף, זמן זה כסף, עבודה קשה, זמן זה כסף. פתאום אני אומר, בוא'נה, שיקרו עליי, זה לא נכון. למה אני כל השבוע מבזבז את הזמן שלי במסעדה, מרוויח 15-17 שקלים לשעה. עובד קשה. סוגרים את המסעדה באחד בלילה, אני ילד קטן, זה קשה לי. ואז אני בא בסוף שבוע. ואני מרוויח שעה סיבוב, והלכתי למכולת, קניתי דברים, מיליתי, שעה. בשעה הזאת, אני מצליח להרוויח מה שהרווחתי כל השבוע, ביזע. במלא שעות עבודה. ואז אמרתי, אין קשר בין זמן שווה כסף. צריך לבצע פעולות יזמיות או השקעתיות נכונות, ואני אוכל להמיר את הפעולה הזאת בהרבה יותר כסף מהתמורה שאני אמיר את הזמן שלי לכסף. זאת אומרת, זה בגדול, כל מה שאנחנו נדבר עכשיו, כל האסימונים נפלו לך מהפעולה הזאת. מהפעולה הזאת, הבנתי באותו סוף שבוע שבאת, נכון. ואמרת, שמה, הכסף עובד בשבילי, אני כמעט לא עושה כלום. כן, כן, ואף אחד לא הצליח לשכנע אותי אחרת. וכל המבוגרים ניסו להגיד לי שאני לא מחובר, וסיפרו לי 1,001 סיפורים, אני לא אכנס לזה בכלל. 1,001 סיפורים למה אני טועה. כל אמרו לי, מה פתאום? אמרתי להם, חבר'ה, אני אומר לכם בוודאות, אני ילד קטן, נכון, וזה, וקשה להקשיב לי. היום, במקום שאני מצליח, אז מקשיבים לי. אבל לא הייתי מצליח לגרום לאנשים להקשיב לי. הייתי אומר להם, זמן לא שווה כסף, נקודה. זה לא נכון, זה לא נכון, זמן לא שווה כסף. אני מכיר רק מנגנון אחד, ואני אחפש את הבאים. בסוף, אם אני יוצר פה פעולה, לקחתי סיכון, נכון, הייתי יכול להפסיד, מסכים, גידרתי את עצמי, בניתי איזשהו כאילו מערכת, חשבתי שזה מערכת, היום אני מבין שלבנות מערכת זה דבר יותר מורכב, אבל בסוף אני הצלחתי לפרק את המשוואה הזאת, אצלי בראש, גם אם לא לכל העולם, אבל אצלי בראש זה היה מובן. אמרתי, אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני מגדיל את המערכת הזאת. כל הכסף שמתקבל מהמכונה, אני לא משתמש בו. התרגלתי לחיות עם ההכנסות שיש לי מסעדה, מסעדה. מהמלצרות. אני לוקח את הכסף הזה ואני חוסך ממנו למכונה ולמכונה ולמכונה הבאה. והתחלתי לחשב, אם יש לי מכונה אחת, תוך כמה שבועות שהיא מכניסה כסף אני אוכל לקנות את המכונה הבאה. ואז המשכתי את התרשים. אמרתי, אם יש לי 2 מכונות, ו2 עובדות, כמה זמן ייקח לי זמן לקנות את המכונה השלישית? והתחלתי לבנות בראש רשת. ואמרתי, אם
יגיע למצב שאני לא זוכר את המספר, שיש לי X מכונות, אז אני בכלל לא אצטרך לעבוד בעוד שום דבר נוסף. זה יכניס לי הרבה יותר כסף ממה שאני צריך. כולל אם יהיו לי תיקונים, כולל עם זה, הוספתי כאילו סייגים. וזה מה שעשיתי. ישראל, זה מה שעשיתי. תוך כמה שבועות הפכתי להיות בביזנס. לקחתי... ועדיין אתה עם מכונה אחת. מכונה אחת. כאילו בראש אתה כבר רצת קדימה. רצתי קדימה, יש התחלתי... כבר כיוון. תרשימים. התחלתי... היום אני קורא לזה להתחיל לבנות תוכנית עסקית. תרשים. שכותב תרשים, איך אני מתגלגל ומגלגל. הפנקס שקנית בשקל במכולת. נכון, ואני מחפש איפה אני קונה את הכוסות יותר בזול, ואיפה אני קונה את הקפה יותר בזול, ואיך אני מייעל את התהליך. ובאמת, עברו כמה שבועות, לקחתי את הכסף שהרווחתי מהמכונה הזאת, וקניתי מכונה של שתייה קרה. כל התפוזים וכו'. אמרתי, למי אני פותר פה בעיה? זה היה תובנה שעד היום אני משתמש בה ושינתה לי את החיים העסקיים שלי. אני צריך לפתור למישהו בעיה, לא רק להציע כל הזה טעים, נהדר. מיץ תפוזים זה קר, קיץ, זה נהדר. לא, זה לא מספיק. למה אני מתכוון שאני אומר לא מספיק? פה זה יתחבר לי לעולם החרדי. אני צריך לפתור איזשהו בעיה, איזשהו צורך. שמישהו רוצה וצריך את המכונה, אומר לי, כן, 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 תנקה לי פה הכל, תשים לי אותה. לא קפה זה טעים. לא הלכתי לכיוון הזה בכלל. הלכתי לכיוון של לפתור לו בעיה. שחייב, מי שאין לו אפשרות בלי זה. כן, זה פתאום, והוא לא ידע שיש לו את הצורך הזה, עוררתי אצלו את הצורך. ניגשתי לישיבה, הלכתי למישהו בכיר שם. ישיבה בצפת? עדיין בצפת? הלכתי לישיבה. אמרתי לו, תקשיב, אני פותר לך פה בעיה טורפת. אמר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, אתה נמצא ליד העיר. כל התלמידים הולכים לעיר, אני לא יכול לפתור לך את זה. אבל לפחות, אולי חלקם, אולי 1%, אולי 2%, אולי 10%, יקנו את הקולה פה בתוך הישיבה. זאת אומרת, לא צריך ללכת לקיוסק או ללכת לאיזשהו נכון, מקום ולעזוב את אמרתי לו, יש הישיבה. תלמידים שלא רוצים ללכת לטייל בעיר, אבל הם רוצים קולה. מי שרוצה ללכת לטייל בעיר, בעיה שלך אתה צריך לפתור את זה. אבל עשרות אחוזים, אם לא רוב הישיבה, רק תן לו את השתייה הקרה. רק רוצה את הקולה. אבל איפה הוא לא קונה את הקולה? הוא עולה לעיר. ויש לו פה שתייה כזאת ושתייה כזאת ושתייה כזאת, נעשה מגוון. יכול להיות שפתרתי, מספיק 1% פתרתי, הוא שמח עד הגג. אמר לי, בטח, עכשיו תשים. מספיק לי שתלמיד אחד נשאר לי פה לקנות את הקולה, עשיתי את שלי. יפה. בטח ובטח אם אני משנה תרבות. כן. שינינו את התרבות. שמתי לו יותר ממכונה אחת כי היה ביקוש. בהתחלה שמתי מכונה אחת, פתרתי לו את הבעיה. זה לא משנה אם הקולה זה טעים, אני לא מכרתי את הקולה, לא מכרתי את הספרינג, מכרתי פתרון לבעיה. אני פותר בעיות. אביתר נכון. בן 14 וחצי, אנחנו עוד עדיין מדברים פה על ילד, כן? ילד, בוא בן לא 14 נשכח... וחצי, כן? הבנתי את הקונספט, בגלל מה שעשיתי אצל הספר. הבנתי את הקונספט. אבל מאיפה האומץ? לא עניין אותו הקפה. לבוא... הוא עניין אותו שיש לו בעיה של נמלים, לכלוך, התעסקות, בלגן, שפתרתי לו את זה. לא הבעיה שלו זה הקפה. שנייה, אבל אני חייב להתעכב איתך על משהו. אני רואה בעיני רוחי את הילד הקטן הזה, אני אבא לילדים, כן? ילד בן 14 וחצי זה ילד שבדרך כלל לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. כן. איך אתה הולך? אתה צריך לבוא לספר שדיברת, למנהל של ישיבה שאמרת, מאיפה האומץ? מאיפה, כאילו בסוף אתה צריך את העצומות נפש, היום אתה צוחק על זה, כן? אבל אתה רואה את הילד הקטן הזה, צריך לבוא, לדפוק לו בדלת, הוא כן עונה, הוא לא עונה, מי אתה בכלל? ילד קטן. כאילו, מעניין אותי להתעכב מאיפה זה בא, מה המניע, מה המנוע שהניע אותך? א' כל אני מסכים איתך ב100%, כאילו, זה מאוד נכון מה שאתה אומר. היום שאני מתנדב עם בני נוער, ואני רואה אנשים שהם ממש ילדים עדיין, יש אנשים שהם לא. שיש להם איזושהי כן מסוגלות לדבר, להתבטא, להראות את עצמם, לפנות. לקחת אחריות, נכון? ואני חושב שמגיל צעיר זה דווקא כן משהו שהיה לי. אולי גם בגלל זה למורים שלי היה איתי יותר קשה. כן הייתי פונה, כן הייתי אומר, כן הייתי מביע. לא הייתי, כאילו לא הייתי מאוד ביישן, לא מאוד שתקן. המורים לא אוהבים ילד עצמאי מדי. נכון. היה לי את הדעות שלי, והיה לי גם את היכולת והביטחון להגיד אותם, וזה קצת מתנגש. אז זה היה בא באוכרי בבית הספר. אני אסיר תודה על זה היום. וזה היה בא לטובתי בכל העולם שמחוץ לבית הספר. הייתי יכול להנגיש את עצמי לאנשים, הייתי מדבר, הייתי מביע דעה, הייתי חושב יצירתי,
לימים אנשים אמרו על זה וואו, היה קשה להגיד וואו על דעה של ילד בן 14 גם אם היא נכונה. כי יש נטייה למבוגר לקחת את זה פחות ברצינות, ואני אומר את זה בלשון המעטה, כי הרבה פעמים המבוגר יבטל את הדעה הזאת. ומי שהיה מוכן להקשיב לי, הייתי כאילו אסיר תודה על זה. זה לא אמור להיות ככה לדעתי, אני לא תופס את זה היום, גם שהיום אני מתנדב עם בני נוער, אני אומר להם כאילו שאני נוגע בנקודה הזאת, הדעה שלכם יכולה להיות הדעה הנכונה בחדר. כן, ואני חושב שגם הדור השתנה, זאת אומרת, לפני 20 שנה, הסתכלו על ילדים... אחרת, נכון. כאילו, אל תגיד מילה, ואם אתה מעיז להגיד מילה, אז אתה סוג של מורד אפילו. ממש ככה. מורד במוסכמות, לך, תהיה ילד טוב, תעשה מה שאומרים לך, תעשה שיעורים, ולך לישון. בול. היום באיזשהו מקום כן יש משהו מאוד מאוד טוב, שכן שואלים את הילד את דעתו, יש להם את כל הבתי ספר הדמוקרטיים היום, שהולכים ומתפתחים, אבל זה, אנחנו מסתכלים על הדור ההוא, בצפת, כאילו, היית אוף מוזר. זה שנות ה-90, זה מקום אחר לגמרי. אוקיי, אז נמשיך הלאה, אז אתה מגיע למנהל של הישיבה, הוא מבסוט, זהו, מכונה ראשונה. מהדבר הזה אפשר לדלג כאילו 20 שנה קדימה. כאילו, בדרך קרו עוד המון דברים. אבל אני הבנתי באותה נקודת זמן מה אני עושה בחיים. אני עוד לא יודע שזה נדל"ן. מה שאני עושה בחיים, אני בונה איזשהו סיסטם. קודם כל, כל המילה פסיבי, אני מבטל אותה. אין מילה כזאת פסיבי. אין מילה כזאת. מקודם אני השתמשתי בה כדי להסביר את הקונספט, יש לי הכנסות פסיביות. פסיבי לחלוטין, הנה יש לי הרבה פעילות של נדל"ן, הרבה שנים, ואני גם חי מזה. שום דבר מההכנסות שלי, מהנדל"ן, יש לי גם בישראל וגם במדינות נוספות, הוא לא פסיבי לחלוטין. יש עם מעט מאוד התעסקות, ויש עם קצת יותר התעסקות. ויש גם עם התעסקות זניחה. אבל יש התעסקות סביב הדבר הזה. זה לא איזה קופה רושמת, זה לא שהכסף מודפס, עדיין אתה צריך להפעיל את המוח, אולי זה המילה, זאת אומרת, אני צריך להפעיל את המוח, ופחות להפעיל את הידיים. ואם זה אינטראקציות מול חברת ניהול, או מול הסוחרים עצמם, מי שעושה את זה, או מול הרואי חשבון, או מול לעשות את זה מול רשויות המס, כמו שצריך, יש עם זה התעסקות לעשות את הדברים האלה טוב. אתה לא רוצה לעשות את הדברים לא טוב, זה תמיד אופציה. אם אתה רוצה לעשות דברים טוב, יש עם זה התעסקות. נכון, זה לא כמו העבודה של לעבוד כל יום 8 שעות, ברגע שהסיסטם הזה עובד. אבל זה חזון למועד. אתה לא ביום הראשון מתחיל, אני בעצמאות כלכלית. אז העבודה היא קשה. גם, אני חושב שהחלום הזה, שאומרים הכנסה פסיבית, ומוכרים את הדבר הזה של סלוגן, של הכנסה פסיבית, אני במחילה מכל מי שמוכר את הסלוגן הזה, קשה לי איתו. כי צריך להיות כל כך אקטיבי, ולא מדברים על זה בהתחלה, ולא שמים על זה את הדגש. צריך להיות כל כך אקטיבי, הרבה שנים, כדי להגיע למצב שיש לך מערכת של הכנסות פסיביות שעובדת בשבילך. עוד פעם, פסיביות כוכבית. לא כל כך פסיבי, לא עד הסוף פסיבי. זאת אומרת, כל אלה שקופצים לך ביוטיוב, אני יושב שעה על החוף. זה מאוד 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 אקטיבי, מאוד. לקוחות מגיעים אליי לליווי משקיעים, אני כאילו מכין אותם. יש לנו פה הרבה שנים של עבודה קשה. אם אתם חושבים שנעשה פה הוקוס פוקוס, או שזה עבודה... לא, זה... עד שנגיע להכנסות פסיביות, יש פה הקרבה של עבודה אקטיבית. לא רוצה לדבר עכשיו על הפסיבי, כדי לא לשנות את הנרטיב של השיח שמתנהל בחדר. כן, אנחנו מדברים על עבודה אקטיבית קשה. וגם עבדת בגילאים שאף אחד לא עבד, זאת אומרת, ויתרת על הרבה מאוד כיף של ילדים, ואי לקיחת אחריות של ילדים. נכון. שזה דרך העולם, אתה אמרת, לא, אני לא מעניין אותי מה כולם עושים. אני מבחינתי רוצה להגיע לעצמאות כלכלית, עד כמה שהבנת את זה בגיל צעיר, ובשביל זה ויתרת. נכון מאוד. בחופש, במקום ללכת לדוג בים, אתה הלכת לעבוד. נכון. ולעשות דברים שאחרים לא חלמו לעשות. בדיוק. עכשיו אמרתי, אם אני רוצה להגיע למצב של עשרות מכונות, שוב, אני מתחבר לזה שהייתי ילד. אז בחישוב שלי, כאילו עד שאני אגיע, מזאת אני אחסוך 100 שקלים, מזאת 100 שקלים, ועוד מכונה, וזה כאילו זה היה לי רחוק. איך אני מקצר את הלוחות זמנים האלה? מה צריך לעשות? אם אני רוצה להגיע למצב שיש לי מערכת של הכנסות פסיביות, מה אני צריך לעשות כדי לקצר לוחות זמנים? לקנות בית אחד, או מכונת קפה אחת, להשכיר אותה, או לקבל ממנה כל שבוע הכנסה, ואז
לחסוך כסף ולקנות עוד אחת, ולחסוך כסף ולקנות עוד אחת, אני מקבל את זה גם לדירות. קניתי דירה ב-800,000 או ב-700,000 או במיליון, הזכרתי אותה ב-3,000. אני ממשיך לחסוך, לקנות עוד אחת. כאילו התחלתי לחשוב על זה, האם זאת הדרך הקצרה ביותר, האם זאת הדרך הנכונה ביותר, והגעתי למסקנה שלא. כי מה עשיתי? אני עכשיו יצרתי פה עסק. יש לי 2 מכונות שעובדות. קניתי עוד מכונה ועוד קצת מכונות, ואז הצגתי את זה לאדם שזה מה שהוא מחפש. והרווחתי מהעסקה הזאת שמכרתי לו את העסק הרבה כסף בפעם אחת. לא ידעתי להגדיר את המילה פליפ או אקזיט. אקזיט, זה האקזיט הראשון בחיים שלך. נכון, לא הבנתי, אבל הבנתי שאני צריך לעשות איזושהי פעולה יזמית נכונה והשקעה נכונה, כמה פעמים ולעשות כמה אקזיטים. ההון שלי, בתוך כמה שנים בודדות, יכול להיות עצום. ואני אוכל לרכוש בו הרבה מכונות, או הרבה קווים גדולים של מכונות. אני אוכל לעשות הרבה יותר, מאשר לחכות כל שבוע לכמה מאות שקלים. יפה, אז אתה בעצם הגעת ל-X מכונות, סדר גודל, כמה... כמה מכונות, ואז עשיתי את זה עוד סיבוב. ואז עשית סוג של פליפ, מכרת את זה נכון. ללקוח, קיבלת כבר סכום הרבה הרבה יותר גדול. נכון. ואז אתה יכול לעשות עוד קו. נכון. הבנתי שאני יכול להשביח את הכסף שלי בצורה אקספוננציאלית. אם אנחנו רוצים להקיש את זה על נדל"ן, כדי שלא כל הפודקאסט יהיה על מכונות, הבנתי שאם עכשיו אני קונה, זה מה שהבנתי אחרי כמה שנים, כשהתחלתי להתעניין בנדל"ן, ואם אני קונה דירה ומשכיר אותה, בטח ובטח אם לקחתי משכנתה, אז נניח אני לוקח, כאילו על 1,000,000 שקלים עושה את הדירה של 1,000,000 שקלים, כדי שיהיה קל להבין, שמתי 250,000 שקלים, הון עצמי, הזכרתי את הדירה ב3,000 שקלים, או קצת יותר. כי 3,000 שקלים על דירה של 1,000,000 שקלים, כאילו אם אני מסתכל על זה גס, זה כאילו 36,000 שקל בשנה, 3.6% תשואה. כן, וגם לקחת לא על ההון משכנתה העצמי, אבל לא על ההון העצמי. 750,000 שקל. נכון, לקחת 750, עלויות מימון. דרך אגב, רק כדי שנעשה את הדברים בצורה החישוב כרונולוגית. תשואה שעשיתי עכשיו, אגב, הוא לא נכון. כי הוא לא מתחשב בהרבה כן, מאוד... זה מיליון, אם שמת מיליון מזומן, אבל אם לקחת 750,000 שקל משכנתה, נכון. אז יש את המשכנתה שמכוסה על ידי השכירות, ויש את ההון העצמי שהוא מחכה, והוא בעצם, כשתשביח את הדירה, אתה בעצם הגדלת את ההון, אבל רק בשביל שהסיפור יתחבר איכשהו, קודם כל לפני גיל 18 אי אפשר לקנות דירות בישראל, אז מתי אתה קנית את הדירה הראשונה שלך? א', פניתי למתווך שהייתי קצת לפני גיל 16. אם המתווך הזה יצפה בזה, זה יהיה קטע. פניתי למתווך, הוא לא יודע בין כמה אני. בגדי עבודה, מסעדה, מדבר לעניין, קשה לך להקל את זה שיהיה מולך ילד. ואמרתי לו, כאילו, מה, איך קונים בית, ובא לקנות בית, והוא הראה לי איזו דירה מאוד זולה. גם בצפת? כן. אמרתי לו, סבבה, כאילו, איך מתקדמים עם דבר כזה, איך קונים? לא באמת היה לי כסף לקנות, כן? צריך להגיד. אבל בראש היית שם, זה מה שחשוב להסביר לאנשים. נכון. בראש היית איש עסקים. זה הרי לא משנה, בסוף הרי שואלים אנשי עסקים בגיל מבוגר, לכולם היו חלומות. זה הצד השווה שבין כל אנשי העסקים שהצליחו, חלום היה להם. שהפך לחזון. כן. אני פשוט רציתי, אני שמעתי במסעדה שעבדתי בה, כדי לעשות לזה איזשהו חיבור, את החברים של הבוס, יושבים שם הרבה. הבוסים שלי היו בני 20 ומשהו, חבר'ה צעירים שפתחו מסעדה. והחבר'ה שלהם היו שם, והם היו מדברים, לקנות בית, להשכיר בית, הייתי אצל המתווך ההוא, מדברים, תסכים בזה מלא. ושמעתי את השמות של המתווכים, ולקנות בית, ואמרתי, בוא, אתה מקשיב. ואני כאילו, ואני יושב איתם לקפה, כאילו אני מבוגר. כן, שותה אספרסו, ואני זה. דרך אגב, זה האירוע פה, בדרך כלל ילד, לשיחות של מבוגרים, הוא בכלל מרגיש, אין קשר בין השיחות שלהם לחיים שלי. ואתה כן היית שם, שזה גם קטע. כן, אז אני פשוט יושב ונדחף לשיחה, ומדבר בשיחה, ויושב שם כאילו אני מבוגר, וסופג את המידע, ומתערב בדיון. והם גם היו מרוצים מזה, כאילו זה היה מגניב להם, הקטע הזה. שיעשת אותם. כן, זה היה מגניב להם הקטע הזה, והייתי חופר אז לבוסים, רגע, מה זה המע"מ, ואיך אתה מתקזז עם הספק הזה שהביא לך עכשיו את הפלסטיקים, לא הבנתי, מתערב להם. וזה מאוד מאוד עניין אותי.
אז בגיל 16 ראית דירה, ומתי ראיתי, קנית הייתי את קצת הדירה לפני גיל הראשונה? 16. נכון, אז באמת, לא באמת קניתי את הדירה הזאת, וגם המתווך התעצבן עליי שהבין שאני ילד, ואמר לי שבאתי לעשות ממנו צחוק, והסיפור הזה הסתיים, לא קרה איתו כלום. אבל זה מאוד מאוד עניין אותי, הנושא של הנדל"ן, ולא עשיתי עם זה שום דבר באותם שנים. התגייסתי לצבא, פה היה קאט, 3 שנים הייתי לוחם בגולני. וכשאתה לוחם בגולני זה בערך הדבר היחיד שאתה עושה. היית לוחם. אני פגשתי אותך לראשונה, נפגשנו באיזה כנס נדל"ן באילת, נכון. ששנה באת עם המדים, עוד מעט נדבר על זה, זה היה אחרי 7 באוקטובר, אבל נחזור לגיל 18, 3 שנים, עזבת את כל נכון, מאז 7 לאוקטובר עשיתי מאות ימי מילואים, אז בערך כל מי שפגש אותי בשנים האלה ראה אותי על מדים. כן, אני לוחם היום ביחידת המילואים של סיירת גולני. המון שנים, כאילו, מ-2007 התגייסתי. לגדוד 13 של גולני, וקיצור שנים. אז גיל 18 בעצם עצרת את כל הפעילות שלך, זאת אומרת, הייתה פעילות פסיבית, שאתה לא אוהב לקרוא לזה פסיבית, אבל... כן, נכון, אבל קאט. הייתי לוחם בגולני, זה... בתכלס עצרתי את הפעילות. אני חושב שבזמן הזה גם עבדתי על דברים אחרים, כי היכולות שלי השתפרו באופן אקספוננציאלי ב3 שנים האלה. המשמעת עצמית שלי, היכולות שלי, ההתמדה שלי, הגמישות המחשבתית שלי, המנטליות החזקה שנבנתה לי, יכולת לעשות... להתמודד עם אתגרים מטורפים, ואתה... ואז אני משתחרר. אני מדלג על 3 שנים הכי קשות בככה, אבל אני משתחרר. וכשאני משתחרר אני מבין שמה שאני עושה עכשיו זה לקנות נדל"ן, לא משנה מה קורה. אני הולך ללמוד את הייעוץ משכנתאות, אני גם פותח את העסק של הייעוץ משכנתאות במקביל לזה, שאני מתחיל להתעניין בעצמי לנדל"ן להשקעה, מכמה עשרות אלפי שקלים אתה יודע, יש מענק שחרור כמה עשרות אלפי שקלים, כמה עשרות אלפי שקלים שיש לי, אין לי באמת הרבה כסף. ואני אומר לעצמי, ותראה, תגדר את הסיכון. תגדר את הסיכון. תמצא את הנדל"ן שהכי פחות מסכן אותך, שהפוטנציאל שלו הוא לאקזיט. לא לקנות נדל"ן ולהשכיר אותו. כי התחלנו לדבר על זה וקטענו, כי אני מבחינתי, אם אני אקנה עכשיו את הנדל"ן בגיל 21, ואני אקח משכנתה, אז רק בגיל 51 היא תיגמר, אז את 3,000, אני אתחיל לקבל רק בגיל 51. עכשיו, כמה פעמים אני צריך לחסוך 250,000 שקל, נגיד ואני רוצה 30,000 שקל הכנסה פסיבית. כמה פעמים אני צריך לחסוך 250,000 שקל, כדי לקנות 10 בתים כאלה? 10 פעמים. איך אני אחסוך? שזה בעצם תובנה שאנחנו הולכים איתה אחורה, זה התובנה שכבר הגיעה מהמכונת קפה הראשונה בעצם. כן, היא כבר כתובה לי על מיליון דפים שאני בשנים האלה משנן. איך יכול להיות שבשביל להגיע ל-30,000 שקל, אני אחסוך לקנות 10 בתים של 1,000,000 שקל? עזוב מיסים, עזוב זה הרבה יותר, כן? כי יש עוד הרבה דברים בדרך. ופה שיפוץ, ופה ניהול, ופה כן, ומיסוי. איך? וכל זה, אם אני אקנה את כל הבתים בגיל 21, זה יגיע בגיל 51. מה שלא יכול לקרות, כי אתה צריך לחסוך 250,000, להשקיע את כולם בבית אחד, ואז להתחיל לחסוך מההתחלה 250,000. זה כמה שנים. טובות. זאת אומרת, שאני לא באמת ייהנה מזה. כי בית אחד יסתיים בגיל 50 במשכנתה, והשני בגיל 57, והשלישי בגיל 67, ואז 77 או 87. אני לא ייהנה בהכנסה הפסיבית הזאת. אני אבנה אחלה ירושה. לילדים שלי יהיה 10 דירות. אני לא ייהנה מזה. זה לא נכון. זוכר שבהתחלה הבנתי שמה שאומרים לי שזמן שווה כסף לא נכון? לקנות דירה להשקעה זה דבר לא נכון. למי שרוצה להגיע לעצמאות כלכלית, לקנות דירה להשקעה זה דבר לא נכון. למי שרוצה לייצר לירושה לילדים, זה דבר נכון. למי שרוצה להוציא את הכסף מהבנק ושזה ייצר לו קצת יותר כסף לפנסיה או לגילאים מאוד מאוחרים, אבל לא בשביל... נכון, זה נכון לדברים... בוא נגיד עם היעד, בוא נחדד. אתה אומר, אם היעד שלי הוא להגיע לעצמאות כלכלית... בדיוק. זאת אומרת שיהיה הרבה כסף בטווח זמן יחסית קצר, נכון. שנים בודדות, לא עשרות שנים, אתה אומר, חייבים לעשות את הדברים אחרת, ומה כן? אחרת לחלוטין. ומה עשית? ואנשים כאילו חושבים, זה לקנות דירה להשקעה, ולהשכיר אותה, זה מצוין. לאלטרנטיבות, מי שיש לו כסף בבנק, אל תשאיר אותו בבנק, תעשה את זה, תהיה צמוד למדד מחיר הדיור, יהיה לך שכירות. זה, מהבחינה הזאת, מצוין. אתה חושב על הגיל השלישי, נהדר. אתה מתכנן תוכניות לעתיד, מעולה. אתה רוצה להגיע למצב של עצמאות כלכלית, אקזיטים חייבים להתקיים, כדי אם אתה רוצה 30,000 שקלים,
אתה צריך 10 דירות, שמזכירו אותה ב3,000, כן, זה לא משנה אם זה 5 שיותר. אתה רוצה 30,000 שקל לחודש, למי שלא הבין. לחודש. אתה לא יכול להמתין, ניסיתי לעשות את ההסבר הזה, של 250,000 קונים הון עצמי לדירה אחת כזאת של 1,000,000 שקלים. כדי לייצר את הדבר הזה כפול 10, אתה צריך להרוויח המון כסף כל שנה כדי לחסוך 250,000 שקל בטווח של כמה שנים. זה מטורף. אוקיי, ושזה אתה אומר רק מעליית מחירי הדיור. אז מה עשית? אז אני מבין שאני צריך לעשות אקזיטים. ואת הדירות שאני מחפש, זה דירות, אז לא ידעתי לעשות אקזיטים שאני עושה היום. נניח, לקנות קרקעות בשלב שהן עוברות זמינות לבנייה, ובאמת לשלש את ההשקעה שלי, כאילו לשים 500,000 ולהרוויח 1,500,000. לא ידעתי לעשות את זה. אבל ידעתי שאם אני אקנה דירה, שיש לה פוטנציאל להרחיב אותה קצת, עוד חדר או 2, או עוד קומה, ואני אקנה אותה במצב יחסית פחות טוב, אני אוכל לנסות להרוויח מזה. עוד פעם, סוג של יזמות קטנה. קטנה. זה, שם נגמר הידע שלי, שזה המון לילד בן 21, אבל שם הוא הסתיים, לא היה לי יותר מזה. להרוויח מזה כמה מאות אלפי שקלים, זה לא כזה קל. שוב, אני אומר, זה גם כרוך בסיכון, אבל זה גם מאוד אפשרי. כן, ועדיין אתה צריך תזרים של כמה מאות אלפים. כשקניתי את הדירה הראשונה, באמת זה היה דירה שהפוטנציאל עליה הוא להרוויח את האקזיט, את הערך המוסף שאני מביא לעסקה, ומרוויח על זה כמה מאות אלפי שקלים. ובדירה הזאת היו באמת אחוזי בנייה שלא נוצלו, והדירה הייתה במצב פחות טוב, והייתי יכול לבנות. מתוקף זה ציפיתי להרוויח. וגם לא היה לי מספיק כסף לקנות את הבית. אז בדיוק כמו שאמרתי, ובסוף אתה צריך כן כמה מאות אלפי שקל ראשונים. היה לי כמה עשרות אלפי שקלים שלי. להתחיל, לשפץ, לבנות. כמה עשרות אלפי שקלים שלי. מענק. שחרור. שיש עוד, חוץ ממענק שחרור, אופציה לקבל כסף על לימודים או חתונה, אם אתה מתחתן או לומד לתואר וזה, או רכישת דירה. כאילו מענק נוסף כזה. שכחתי איך קוראים לזה, פיקדון. כן. פיקדון. גם בפיקדון הזה השתמשתי, בניתי לי איזה סכום של כסף, דירה הייתה עולה כמה מאות אלפי שקלים. ודיברתי עם הבעל הדירה, אמרתי לו, תקשיב מה נעשה. את כל הצ'קים של הסחירות, של השנה הראשונה פלוס עוד קצת, אתה מקבל. ואני חייב לך עוד כסף, אתה מקבל אותו, סגרנו תאריכים. ואת המשכנתא. אתה מבין כמה סיכונים לקחתי? זה השיא של המינוף. השיא של המינוף. והגידור שלי פה היה לא גידור מצוין, אבל היה לי פה גידור שאני באמת מאמין שאני קונה את הבית במחיר טוב. איפה היה הבית? בצפת. ואני קונה את הבית במחיר טוב. משמע, אם כל המינוף שעשיתי לא עובד, אתה יכול למכור. נמכור. ונמכור את הבית, אני מהסקר שוק המאוד מאוד מאוד פדנטי שעשיתי בסביבה, הבנתי שלמכור את הבית יותר ממה שקניתי אותו, או במחיר שקניתי, זה משהו שהוא כאילו על השולחן, זה יכול לקרות. קניתי אותו במחיר טוב. אוקיי, אז אתה אומר לעצמך אם אני נחנק, חס וחלילה. זה הגידור סיכונים שלי, אני אצא. אפשר גם להתגרש מהבית הזה. אני אצא, נכון. אז אמרתי לעצמי, אני ישן טוב עם זה בלילה, אם נכשלתי פה, ולא הצלחתי לעשות את העסקה הזאת, ואני אצטרך למכור. בטוח שזה ילמד אותי הרבה שיעורים, אני לא יהנה לעשות את זה, אבל זה אופציה, זה המפלט שלי, זה הדלת יציאה. זה מצב מנטלי מתקדם. מאוד. להיות בו. לא כל אדם, בטח לא כל אדם בן 21, הוא נמצא במצב המנטלי הזה. זה מצב מנטלי מתקדם. השלמתי עם זה, שאני כבר יכול להיות לא יצליח, ושאני אמכור את הבית, וגידור סיכונים מורכב, ואני על זה. אמרתי, אוקיי, אז מה אני מפסיד פה בסוף? או קצת כסף או כלום? והרבה מאוד אנרגיות שאני משקיע פה וקושי. וזהו. זאת אומרת, זה האוניברסיטה שלי. זה האוניברסיטה שלי. הבנתי שאני צריך לעשות אקזיטים, ולשם התכנסתי. אני עוד פעם רוצה לקצר את התקופה של השנים, ולהגיד, אני פשוט דבקתי בדבר הזה. עשיתי את זה מגיל 21 עד כמעט גיל 30. שנייה, אנחנו במתח, מה קרה עם הדירה הזאת? קניתי, בסופו של דבר בנית, מכרת. בניתי, לקחתי אחרי זה עוד הלוואה כדי לבנות, בניתי, הרווחתי הרבה כסף, עשיתי עסקאות יותר גדולות אחר כך. בסופו של דבר זה הצליח מעבר למשוער. כן, ועשיתי עסקאות יותר גדולות אחר כך,
אני לא מסתכל על עסקה שאני נכנס אליה, אם מחירי הנדל"ן יעלו. זה לא מעניין אותי. אם משם אני גוזר את הרווח שלי, כי מחירי הנדל"ן יעלו, העסקה לא טובה. לי. אבל זה מבחינתך ספקולציה, זה לא משהו שהוא... נכון. אני רוצה להבין שאני קונה את הבית במחיר טוב, בונה במחיר יקר, נגיד מצאתי לבנות במחיר יותר טוב, נהדר. בונה במחיר יקר, מכניס את כל הריזיקות לאקסל, עדיין השורה למטה יוצאת לי בצבע ירוק, רווח. גם בתרחיש פסימי. גם בתרחיש פסימי. קניתי. נקודה. אני לא מתאהב לא במיקום, לא בנכס, לא בכלום. אני לא מתאהב בזה. זאת אומרת, אקסל, שורת רווח, זה מה שמעניין. אני כתבתי לי, זה גם כתוב לי בבית, בגדול, אל תחשוב, תחשב. זה כתוב לי גם במשרד, אל תחשוב, תחשב. זה לא מעניין מה אתה חושב. זה לא מעניין, אני אוהב את השכונה, אני לא אוהב, ההוא גר שם, זה... שמעתי לא מעניין מה אתה חושב. אבא שלי אמר לי, דוד שלי אמר, תחשב. קח את כל הסיכונים, תהפוך את הסיכון למספר. מה שמדיד, נהיל. מה שלא מדיד, לא נהיל, אפשר לנהל אותו. שזה גם נקודה שצריך לעשות עליה מרקר רציני, זאת אומרת, אל תתנהלו מרגש. כי אנחנו רואים גם בתחום שלנו, בתחום של השיווק, בתחום של השקעות הנדל"ן, הרבה מאוד אנשים עובדים מרגש. נכון. באים, רואים איזה נוף יפה, רואים איזשהו משהו שמרגש אותם, ואנשי שיווק, זה מה שהם מלמדים אותם לעשות. נכון. לגעת לך בנקודה של הרגע שאתה אומר, עזוב, המספרים לא משקרים. נכון. תצמדו למספרים, זה חשוב מאוד. והמספרים שקיימים עכשיו, מה עכשיו אני יכול למדוד ולהבין אם מדדתי אותו. שמתי את המספרים ואני ברווח. מחירי הנדל"ן, לוקח לי העסקה הזאת שנה, שנתיים, לא יודע. אני מאמין שמחירי הנדל"ן יעלו פה כל שנה. נהדר, תרוויח יותר. אם על זה אתה בונה, אתה לא עושה את העסקה נכון, לא הבנת איך זה עובד. ובאמת גדלתי מהדבר הזה. כשאני שמתי לי ביד, לעשות הרבה אקזיטים, ולא לקנות נדל"ן מניב. הנה שים לב, מלווה משקיעים שליווה אלפי משקיעים, אומר לך, אל תקנה נדל"ן מניב. אל תקנה נדל"ן מניב. הגעתי לעצמאות כלכלית כי לא קניתי נדל"ן מניב. אם היית קונה דירה, 2 בלחץ, תוקע אותי. היית נתקע להרבה מאוד שנים קדימה. נכון, תוקע אותי. לוקח את הכסף ששמתי על הדירה הון עצמי, ואין לי איך להתקדם איתו, הוא תקוע שם, עד שאני אהיה בן 60. עשיתי את האקזיטים, האקזיטים האלה, תבין רגע את המכפלות, כי אם אתה מ-250,000 שקל מצליח לייצר עוד כמה מאות אלפי שקלים, אתה כבר בהרבה מאות אלפי שקלים. שאתה, אחרי העסקה הראשונה, ואתה לוקח הרבה מאות אלפי שקלים, ועושה איתה פשוט את אותו דבר בעסקה יותר גדולה, אתה מתחיל לעבור את ה1,000,000 שקל, וכשאת זה אתה מכפיל, אתה כבר מתחיל לדבר במספרים של מיליונים. זה המספרים ההזויים, המופרכים, יכתבו לך בתגובות, לא הגיוני, חי בסרט, כי אנשים לא מקבלים את המילה מיליון. וזה בכמה שנים? הם לא מקבלים את המילה מיליון, אנשים לא מקבלים את המילה מיליון. אני גדלתי בלי כלום שהוא מעבר לממוצע. לא ידעתי שיש מספר כזה מיליון, לא הכרתי אותו בכלל. אז אם מישהו יושב בבית וחושב שהמספר הזה מופרך והילד הזה משוגע והוא לא יודע מה, א' מוזמנים, אני לא יודע, אולי לעוקבים שלך אין אינסטגרם, אבל לפעמים אני מעלה גם בסטטוס בוואטסאפ. אני לאינסטגרם מעלה את הדברים, אני מראה אותם. בזמן אמת. כן, אני מראה את הצ'קים שאני מקבל מהסוחרים, אני מראה את ההפקדות שאני מקבל מהחברות ניהול החשבון שלי, הנה העברה מחברת ניהול 15,000 שקל, נכסים, כתובות, צ'קים מסוחרים, הכל קורה, הם רואים המון כסף נכנס מסוחרים שלי לתוך הזה. כדי שגם הסקפטים שחושבים שהדבר הזה הוא המצאה, יכולים לראות. מדהים. אז עכשיו סתם, אני שאלתי בכמה שנים בעצם... לי לקח 9 שנים. מ-250,000 שקל, שאתה אומר שאתה כבר עובר את ה1,000,000 שקל, ואז כבר אתה מדבר על הכפלה של זה וכולי. אני אנסה לתמצת את הדבר הזה, שבתכלס הוא שיחה. כי בסוף לכל סוג של אדם, יש רמת מנטליות, שאפשר להכניס, למתוח אותו, ולהיכנס לעסקה, יש רמת סיכון, שהוא מוכן לקבל על עצמו, ויש רמת תפעול, שהוא מוכן לקבל על עצמו. כשאני עושה פאזל שמורכב מהחלקים האלה, אני מבין שאם יש בן אדם שלא רוצה לקחת את הסיכון, לא רוצה לתפעל שום דבר, והמצב המנטלי שלו לא לוקח אותו לשום מקום, יעשה עסקה שהיא מאוד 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 סולידית, הוא ירוויח הרבה פחות ביותר זמן. אם יש בן אדם שהמנטליות שלו, וליווינו מעל 5,000 איש, זה שפל של שלושת הדברים האלה, שכל פעם אנחנו צריכים לעשות עסקה מתאימה עם אותו אדם. וכן, למשל תחום הקרקעות, שאני אישית עשיתי בו הרבה מאוד כסף, אני לא לוקח כל משקיע, אני מבין שיש שם כסף.
אבל זה דורש רמת מנטליות אחרת, זה דורש... אז אני לא מתאים אותו לכל אדם. ולעשות עסקאות נניח בפריסל טוב, עם חברה טובה, עם חברה גדולה, זה יותר קל בתפיסה לאדם. וזה גם לא מתאים לכל אחד. וזה גם לא מתאים לכל אחד. לקחת דירה שהיא כבר בנויה, ובתהליך של התחדשות עירונית, כבר הרסו את הבניין, כבר הכל קורה, אז כאילו יותר קל לו לקבל. אבל לפני שהרסו את הבניין, לפני שכולם חתמו, אתה מוכן לקחת את הדירה הזאת? זה סיכון יותר גדול. אז יש מנעד רחב של סיכונים שיכולים להחליט תוך כמה זמן תרוויח מיליונים. אוקיי, אז בוא נגיד, לא כולם הם אביתר בן פורת, אבל אתה, שעשית את הדבר הזה, והיית מוכן ללכת על כן. בסוף זה ריזיקות, בסוף זה לא לישון בלילה, בסוף אני מאמין נכון. שהיו לך גם ימים מאוד מאוד נכון. קשים, ולילות לתרופי שינה, אבל בוא נגיד, מי שכן הולך, נקרא לזה לאקסטרים, על אף שאני כן חושב שאתה מאוד מאוד מחושב, זאת אומרת, כן חשוב לשים פה את הדברים על דיוקם, כי עד עכשיו לא ראיתי שום דבר שעשית שהוא משהו, הלכת פה, כמו שאמרנו, על איזשהו פנטזיה, משהו שהוא לא מגובה בתרחיש מה קורה אם זה לא מצליח. כל עסקה שנכנסתי אני או המשקיעים שלי, גם אם אני מתכנן להרוויח שם פי 4 על הכסף שלי, וגם אם אני מתכנן להרוויח שם אחוזי תשואה בודדים, אני תמיד מחשב, לא חושב, מחשב, שאני כנראה לא יכול להפסיד פה. זאת אומרת, כאילו, אני לוקח את ה-worst case, לוקח את הסצנריו, כאילו, את התרחיש הלא טוב. זה השתבש, זה השתבש, זה עלה יותר, זה עלה יותר, זה עלה יותר. נכנסה מלחמה, האם אני יכול להפסיד פה? מדהים. אם יצא לי באקסל אדום, אני לא אכנס לעסקה. תגיד לי שמרן. אני שמרן, ביחס לאנשים מהסוג שלי, אני שמרן. יפה, אז אתה אומר בעצם משהו כמו עשור, אם אני הבנתי אותך טוב, משהו כמו 10 שנים, הגעת לעצמאות כלכלית, נכון? 9, כן. זאת אומרת, תחילת שנות ה-20, עד תחילת שנות ה-30, נכון. לחייך, הגעת למצב שאתה בעצם, יש לך כמה עשרות אלפי שקלים בחודש, אתה נכון. יכול לחיות, ומפה והלאה אתה אבל עושה... אף פעם לא קניתי נכס מניב עד אותה תקופה. קניתי פעם אחת, ואז מכרתי בזה, אבל בגדול עשיתי עסקאות אקזיט. הגעתי לגיל 30, זה שלב שאני קורא לו שלב הלחיצה על הכפתור. לקחתי את כל הכסף, קניתי בו נכסים מניבים, סיימתי לעשות פליפים, סיימתי עוד פליפ ועוד פליפ, אגרתי, קניתי נכסים מניבים, והנכסים המניבים האלה הביאו אותי לעצמאות כלכלית. הנכסים המניבים האלה הביאו אותי למצב שיש לי מספיק הכנסות פסיביות לא לעבוד, והפסקתי לעבוד, יקירי. ומה אתה אומר לבן אדם שאומר לך, תשמע, אבל אני לא אביתר בן פורת, אני אדם שחושש, כמו שאתה אומר, אולי אני אקנה איזה דירה, ישנה בפריפריה, ב-700-800 אלף, ישים את ה-200, 250, 300, ייקח משכנתה, לא לעשות את זה. לא, קודם כל שיבוסם לו, אם זאת הרמה המקסימלית שהוא יכול להגיע אליה, זה עדיף מכסף בבנק. או שזה צעד ראשון בנדל"ן. לא כל עסקה היא טובה. אם אתה מוצא עסקה שהיא טובה, אפילו באופן יחסי וסולידי, אז זה עדיף כנראה מלשים את הכסף בבנק נעול בשביל 3% תשואה שמתקזזים גם עם האינפלציה, דרך אגב. כן. האינפלציה במדינה שלנו 3% סדר גודל, ואתה מקבל 3% בבנק, אתה באותו משחק, אתה לא גדלת כלכלית. אתה לפחות לא, הכסף שלך לפחות לא נשחק בבנק. הוא לא נשחק, היעדר שחיקה. הוא שמר על עצמו, ואם המחיר עלה והמחירים עולים בדרך כלל, אז בוא נגיד באיזשהו מקום... נכון, אז תעשה. אבל תתפתח אישית בינתיים. זאת אומרת שמה שאתה כל הזמן חוזר ואומר זה המנטלי. נכון. תתפתח. אתה אומר יש כסף, ושמעתי גם פודקאסט שלך שאתה אומר שיש לך שקלים מנטליים, שזה הדבר הכי חשוב, כי כמו שהתחלת בתחילת הפודקאסט, אתה אומר, בגיל 14.5 הבנתי בסוף את הנקודה שאיתה אני הולך בסוף עד היום. יש אנשים שיש להם פחות כסף ונכנסים לעסקאות. אוקיי? יש לך יזמים גדולים שלקרקע מכניסים משקיע, נכנסים לעסקה של מאות מיליונים, ואתה שואל אותם, הם לא הביאו כסף מהבית. נכון. ויש אנשים שיש להם כסף, מאות אלפי שקלים או מיליונים, שוכבים בבנק. השקלים, של זה שבא בלי כסף וזה שבא עם מאות אלפי שקלים, שם לב, יש לו מאות אלפי שקלים יותר, פיזית, לאחד מהם. אבל ברור אבל רק מי שיש לו שקלים מנטליים, יעשה את העסקה. מי שאין לו שקלים מנטליים, לא יעשה את העסקה. אם לשתיהם יש את אותו סכום, ורק לאחד מהם יש שקלים מנטליים, רק מי שיש לו שקלים מנטליים יעשה את העסקה. שקלים מנטליים, מה צברת ברמה מנטלית בחיים. שמת שקל ועוד שקל בבנק. למה אנשים מסתכלים על זה? כי זה מדיד כסף.
מה שלא מדיד לא נהיל, אמרתי, מה שלא מודדים אי אפשר לנהל. אתה לא יכול למדוד כמה שקלים מנטליים יש לך, לכן אנשים לא מנהלים את זה. הם לא אומרים, אני אעשה חיסכון של שקלים מנטליים, אני אתפתח באישיות שלי, ואז במקום שהיה לי 10 שקלים, יהיו לי 20, איזה כיף לי. אני עכשיו רוצה שהיעד הבא 30. כשיש לו כסף בבנק, הוא רואה שיש לו 100 שקלים, והוא רוצה 200. זה מדיד, אנשים מנהלים את זה. זה כמו שאנשים מנהלים פחות טוב לוחות זמנים. גם בלוחות זמנים יש דברים שמדידים יותר, עזוב, לא ניכנס לזה. קיצור, צריך למדוד את הדבר הזה שנקרא שקלים מנטליים. זאת אומרת, תלמדו, תבינו איך הדברים האלה עובדים. היום יש פודקאסטים, אתם יכולים לעקוב אחרי אביתר, יש הרבה מאוד דברים, שבאמת, הבן אדם, אני גם רואה את זה בלי סוף, אתה רואה אנשים שיש להם הרבה מאוד כסף, אבל אין להם את הראש. אני זוכר במחאה החברתית, ב-2011, שאני הייתי, אתה יודע, אברך חרדי אז, וכבר עשיתי כמה אקזיטים, קניתי דירה, מכרתי דירה, והם עמדו בשדרות רוטשילד, חבר'ה פריבילגיים, לא חבר'ה שיש להם מקצוע הייטקיסטים, חבר'ה שמרוויחים עשרות אלפי שקלים, ואני רואה אותם עומדים ברחוב בשדרות רוטשילד, והמדינה צריכה להביא להם דירה, וכמובן, מה הם רוצים? דירה בתל אביב, חדשה, מקבלן, 4 חדרים. עכשיו, אני באמת לא הבנתי את זה, אני אומר, כאילו, אני הגעתי מכלום, קניתי דירה בערד, איזה חור. אחר כך הלכתי, קניתי דירה באשדוד באיזה חור. דירה ישנה, ולאט לאט עשיתי כל מיני צעדים עד שהגעתי לבית החלומות שלי, ואתה רואה, כי בראש הייתי מאוד מתחבר למה שאתה מספר. מצד שני, אתה רואה אנשים שכביכול יש להם הכל, הם כביכול הגיעו ממקום הכי טוב, ממקום הרבה הרבה יותר טוב ממני. מצד שני, אם בראש הם לא שם, אז הם מחכים בגיל 35, 40, שהמדינה תיתן להם דירת החלומות. רגע, איפה הייתם עד היום? מה עשיתם ב-20 שנה האחרונות? אבל זה בדיוק מה שאתה אומר. אני מבין את מה אתה אומר. אני רשמתי לא מזמן מאמר שנקרא מלכודת הזהב. מי שחטט אצלי באתר או באינסטגרם ובפייסבוק וזה, יש מאמר שנקרא מלכודת הזהב. מלכודת הזהב בעצם באה ואומרת, יש בן אדם שמבין שאין לו והוא צריך להיאבק כדי להצליח. ואז הוא עושה מהלכים. הוא יקנה דירה בערד, הוא יעשה מהלכים, הוא מבין שאין לו. מהמצוקה אתה מגיע להרבה יותר. מלכודת הזהב אומרת, קח תעבוד, תקבל 30,000 שקל בחודש. הם יבזבזו את כל ה-30,000 שקל, הם יחיו טוב, הם לא יעשו עוד מהלכים, כי בסוף ה-30,000 שקל לא מספיקים לממש את החזון שלהם לדירה בתל אביב. הם כן צריכים לעשות מהלכים בשביל זה. פשוט מלכודת הזהב לא מאפשרת להם לפסוע בכיוון הזה. כן, גם לא יוצאים מהאזור הנוחות שלהם, אתה יודע, הם נמצאים באזור נוחות מסוים. זה מה שגורם לך, להישאר באזור הנוחות. כי אתה לא שם לב, כשאתה יודע שאין לך, אתה במודעות שאין לי, אתה עושה מהלכים כדי להתקדם לחזון שלך, לאן שאתה רוצה להגיע, כי אחרת לא יהיה. כשאתה במצב שאתה מרוויח ונוח לך, תחום ההשקעות הרבה פעמים הוא לא מעניינך. אתה לא נכנס לתחום ההשקעות כי אתה לא חושב שאתה צריך. זאת אומרת, בעצם הכלוב הזהב הזה, הוא אולי באמת גם מאיפה שאני באתי, מאיפה שאתה הגעת, אולי באמת המצוקה שאנחנו צוללים חזרה לגיל 14 וחצי, באיזשהו מקום מתוך האין נהיה יש. נכון, אבל כמה ואם אנשים... בגיל 14 וחצי היו לוקחים אותך לחול, והיו נותנים לך את המסעדות הכי טובות. לא הייתי נכנס. ובאיזשהו מקום היית באזור נוחות, מחר היית צריך לקבל החלטה, רגע, אם אני אקבל החלטה לשים את הכמה אלפי שקלים שיש לי, ואני אצא מאזור הנוחות שלי, ואני אהיה במצב שאני אהיה בלחץ בלילה, מה פתאום? עזוב, תשאיר אותי, טוב לי. זאת אומרת, שאתה חושב על הפסיכולוגיה של זה... את המעגל הזה, שזמנים קשים מייצרים אנשים חזקים. כן. ואנשים חזקים מייצרים זמנים טובים. ואז זה ממשיך את המעגל לדור הבא. כי אז זמנים טובים מייצרים אנשים חלשים. בול. ואז יש איזשהו מעגל. אז אני לא חושב שכאילו לקחת את זה כאילו, אתה יודע, ראה וקדש זה המצב, כאילו מי שנולד עם שמנה וסלטה הוא יהיה חזק ומי שלא, כי אז אנחנו בעצם, אם אנחנו חיזקנו את הסטטוס הכלכלי שלנו, אז אנחנו מה, נייצר ילדים חלשים? לא. בסוף, בן אדם צריך לקחת אחריות על עצמו, לא להגיד במה הוא טוב. בסדר, אתה יודע במה אתה טוב, תרשום, תפרגן לעצמך, תהנה מזה. אגב, גם הרבה מאמנים מנטליים חולקים עליי, הם יגידו, תחדד את מה שאתה טוב, תחזק, תגיד את זה לעצמך וזה. אני אומר ההפך, תפרגן לעצמך, סיימת לתפוח על השכם, יופי. קח דף. תרשום במה אתה רוצה להשתפר. אפילו יש דברים שאתה טוב בהם אתה רוצה להשתפר. אבל יש גם דברים שאתה לא טוב בהם באמת. תרשום על מה אתה רוצה להשתפר. אתה מפחד לקבל החלטות, אתה מפחד לדבר בציבור, אתה מפחד לעמוד מול קהל, אתה מפחד בכלל לחשוף את הרצונות שלך כלפי אנשים, להגיד לעולם לאן אתה רוצה להתקדם, דבר על השקעות עם אנשים שאולי תתחיל לגלגל את זה משם. ממה אתה מפחד? תתחיל להזיז את עצמך.
כי אם אתה לא תדע במה אתה לא טוב, אתה לא תרשום במה אתה לא טוב, אתה לא תעשה, אז אתה תישאר חלש. קח אחריות. לא בגלל שגדלתי במקום איזה. וגם אותו דבר ההפך. יש אנשים שגדלו במקום שאמור כאילו להוציא אותם מחוספסים. ואמור לגרום לחוסר שלהם. הרבה אנשים נולדו במצב של חוסר. האם כולם הפכו לסיפור הצלחה? התשובה היא לא. חלק גם הפכו לקורבן. נכון? חלק נפלו למקומות לא טובים. אז הוא רושם על דף. אני לוקח אחריות על זה שאני אומר, הוא קל לו לדבר, על זה שאני מתקרבן. קח אחריות על זה. בסוף על לקיחת אחריות, וכל בן אדם שהוא יכיר במה הוא צריך להשתפר, משם יתחיל לו בעצם הגלגל שלה להשתפר. לא לבוא ולהגיד, אם אני נולדתי במקום X, התוצאה היא תהיה Y, ואם נולדתי במקום שהוא Y, התוצאה תהיה Z. לא, קח אחריות על מקום שאתה נמצא בו. למה אני וכל השכנים שלי נמצאים באותו סטטוס? לא, אבל גדלנו באותו מקום. יפה, וגם היום באמת אפשר לראות את זה, שרוב עשירי המדינה, וגם רוב עשירי העולם, אילון מאסק, אני לא יודע מי היה אבא שלו, ווורן באפט, אין לי מושג מי היה אבא שלו, זה אנשים שבאמת היה להם חלומות גדולים, והם עשו צעדים גדולים, לא בגלל שהם באו ממקום יותר טוב ממישהו אחר, מנכ"ל מייקרוסופט, כולם. אז טיפ, נתת טיפ לכולם, מה החלום שלך? שתהיה גדול, אתה עדיין צעיר? יש לי חלום אחד, חרוט על דגלי, הרבה שנים, מי שעוקב אחרי ברשתות מכיר ויודע שלשם אני מכוון. אני רוצה, קודם כל מבחינה תקשורתית, עסקית וכלכלית, הגשמתי ברוך השם. ואתה המשפחתי שלי. אנחנו רוצים שיהיה לנו לפחות 10 ילדים. וואה. אנחנו עובדים על זה קשה. הילדים שלנו לא הולכים למסגרות, הם בחינוך ביתי. וואו. הם בחינוך ביתי. יש לנו בינתיים רק 2. אז יחסית זה קל. נראה איך זה יהיה הלאה. עוד מעט, הם ילמדו את הקטנים. נכון. הם יהיו המורים של הקטנים. כן, נשוי, אתה יודע, לא הרבה שנים וזה, אבל לשם אנחנו רוצים להגיע. אנחנו רוצים, החלום שלי, היעד שלי, זה משפחה גדולה מאוד. בעזרת השם, אתה יודע, זה לא תלוי רק בי, אבל זה החלום שלי. יפה. וכמובן השליחות שלך, שבעצם להפיץ את הבשורה הזאת לכמה שיותר אנשים, שזה מה שעשינו בפודקאסט הזה. אני מקווה שכמה שיותר יראו אותו ויישמו אותו, נכון. ותמיד אפשר לפנות לאביתר, אתה זמין לכולם, אתה עונה לכולם. אגב, אני מחפש איך באמת להפיץ את הדבר הזה, ולהפוך אותו ליותר נגיש. את הדבר הזה, כי אנחנו לא לומדים הרבה חינוך פיננסי בבית ספר, וחינוך מנטלי בבית ספר, וזה משהו שצריך אותו. אגב, אתה גם, לפי מה שאני מבין, לא למדת באוניברסיטה, לא הלכת למסלול שכולם הולכים, פשוט למדת את האוניברסיטה של החיים, אני קורא לזה. תתפלא. אחרי שעשיתי הרבה מאוד עסקאות, וכבר הייתי בעל עסק והכל, אני גם הלכתי ללמוד באוניברסיטה פעמיים. וואלה. אני אומר בעוונותיי, עשיתי את זה. כי באמת נגררתי קצת עם העדר, לא הייתי עושה את זה שוב. לי זה לא עזר. אוקיי, יש אנשים שאולי זה עוזר להם. לי זה לא עזר, אותי זה עיכב. הייתי יכול לעשות את מה שאני טוב בו, וצריך לעשות ולא להיגרר למה שהתרבות רוצה שאני אעשה. אבל נפלתי ועשיתי את זה. לא הייתי עושה את זה שוב. פעם וחצי ליתר דיוק. מעדיף לא לדבר על זה, כי פעם אחת העברתי הרצאה, וסיפרתי על עצמי, וסיפרתי גם איך הצלחתי ומה עשיתי, בצורה הרבה יותר מפורטת. זה היה הרצאה של כמה שעות, לכיתה קטנה, זה לא פודקאסט. ממש הסברתי הרבה מאוד דברים בתהליך, על איך אני חושב שהצלחתי. ואחרי כמה חודשים עשיתי עוד הרצאה, ובאה אליי מישהי, ואמרה לי, אני באתי לך כי אחותי הייתה בהרצאה שלך הקודמת, ונרשמתי ללימודים כאלה וכאלה, כבר, בגללך, כי היא סיפרה לי ששם התחלת. וואלה. שזה היה... לקחה איזה נקודה אחת, והקישה על כל החיים שלך. אמרתי לה, מה? אני בגלל זה הצלחתי? על מה את מדברת? נורא והיום שאת חושבת ככה, ממש לא. והיא אמרה לי, אבל כן, היא סיפרה לי מה זה, אתה למדת 4 שנים. אמרתי לה, תקשיב שנייה, יקירתי. לך, סבבה, כאילו, תהני, תלמדי את זה. אני עם עצמי הבנתי לכל אדם ממוצע שכמוני גדל בתרבות של ללמוד זה דבר שהוא בילד אין כמעט בתרבות שלנו, אז הוא ייקח מכל הסיפור שסיפרתי של 3 שעות את משהו הכי יתחבר אליו. זה לגיטימי גם. ולהרבה אנשים קל להתחבר, אני אלמד מה שהוא למד.
לא שאני אעשה את הצעדים המנטליים, לא שאני אקח דף ועט וירשום במה אני לא טוב. לא, הם לא יעשו את זה. רוב המאזינים של הפודקאסט... אני באתי בשביל שתצאו מאזור הנוחות שלכם, ותעשו נכון. את הדברים הנכונים. ואתם אומרים, לקחתם נקודה, כן, כן, הוא לאזור שיגע הנוחות אותי, שלהם. שקלים מנטליים, זה, לא הבנתי מה הוא רוצה, לכתוב על עצמי במה אני לא טוב, לבנות סיסטם, מה זה שטויות האלה? למצוא פתרון לבעיה ולמכור את זה לראש ישיבה ולהסביר לו, במקום למכור את הקולה, שטויות, לא הבנתי. אקזיטים עכשיו, מדבר איתי מיליונים, שחרר אותי. מה למדת? אני הולך גם. מדהים. קל להם להתחבר לזה. אז מילמן, זה לא ש... אני למדתי אחלה של דבר. ואז למדתי עוד פעם, אבל חצי, כי הפסקתי באמצע. אז כאילו פעם וחצי למדתי. דיפלומה וחצי. והאם אנשים ייקחו מהפודקאסט בסופו של דבר? צריך לבנות סיסטמים? עכשיו אני אחקור את הנושא הזה יותר. צריך למכור את הפתרון של הבעיה, לא את המוצר בכלל? איך עושים את זה? זה מעניין אותי, זה מסקרן אותי. אני רוצה למתוח את עצמי מנטלית, אני אכתוב במה אני לא טוב, אני אחקור איך אני מותח את עצמי מנטלית בדברים האלה. זה מה שאנשים צריכים לעשות, ולקחת מהפודקאסט את הדברים האלה שהם לא קלים להם, והם גם לא טריוויאליים, שהם שומעים אותם כל יום, ואז קל להם להתחבר. יותר קשה להתחבר לזה, כי לא שומעים את זה כל יום. אז אני, במחילה, מעדיף לא לדבר ולהגיד בדיוק מה למדתי, שלא חלילה, אנשים ילכו למקום, נלמד מה שהוא למד, ואז אני אגיע לעצמאות כלכלית מתישהו. מעולה. אז יש לכם שיעורי בית לעשות, הרבה שיעורי בית, ואם תיקחו את אחד הדברים שדיברנו עליהם פה, מה שנקרא ויעשה שכרנו. תמתחו את המנטליות, שקלים מנטליים. עזבו, השקלים הפיזיים יגיעו למי שמתוח מנטלית מאוד. תמתחו את עצמכם מנטלית. המון. תודה רבה, אביתר. תודה רבה לך, מילמן, היה לי הסכמת אותנו עונג. מאוד, ובעזרת השם שתמשיך עם השליחות שלך, ותעשה הרבה טוב להרבה בתים בישראל, ושיהיה להרבה אנשים עצמאות כלכלית בזכותך, וגם שתבנה את ביתך, 10 ילדים בקרוב. אמן ואמן ואמן. יש לנו חצי דקה? כן. חצי דקה. אמרתי שאני רוצה להנגיש את הדבר הזה לבתים, ואני פיתחתי משחק, שאני אוציא אותו בקרוב, והמשחק הזה אולי יקראו לו המצפן הכלכלי, או האקדמיה להשקעות, אני עדיין לא סגור על השם אפילו, אבל יצרתי איזשהו משחק, כאילו מלמדים בבית הספר, משם נעצרנו, חינוך מנטלי וחינוך כלכלי, בטח לא ברמה גבוהה, אז המשחק הזה הופך להיות משחק לכל המשפחה, שהורים שזה חשוב להם, יוכלו לשבת עם הילדים בבית, או אפילו ילדים שזה כבר הם בגיל 15-16, שומעים את הפודקאסט הזה ורוצים לקבל חינוך מנטלי או חינוך כלכלי שלא קולים בבית ספר, וזה פשוט יהיה בכמה שקלים, לא למטרות רווח בכלל, להכניס לבית, במקום לשחק משהו אחר, או במקום לשחק רגע בטלפון, או במקום לקרוא עיתון או דף, או לשחק במשחק לא רלוונטי, אפשר גם, זה כיף, זה טוב, זה משפחתי, אבל גם לשחק במשחק שהוא גם נותן את המשפחתי, גם נותן את הכיף, וזה סוג של טריוויה ומשחק, מעניין. על דברים שהם שאלות, על דברים שיכולים לפתח אותך מנטלית, על שאלות הרבה שהן כלכליות, ואז אתה לאט לאט לומד את התשובות עליהן, ואתה גם נהנה מהתהליך. אז נכון, אני לא שר החינוך, ואני לא מביא תחליף לבתי הספר, אבל זה יכול להיות אחלה של חינוך לא פורמלי, בצורה משחקית, בסוף שבוע בכיף. מדהים. אז שיהיה לך בהצלחה גם עם זה. תודה רבה, יקירי. ובהצלחה לכולנו. היה לי כיף. תודה.